שלום וערב טוב לעדי שלמה עדן, אביו של סמל ראשון חיים מאיר עדן, זכרו לברכה, השם ייקום דמו, שלום. שבוע טוב. תודה שבאת לאולפן. תודה לך. מה שלומך? ברוך השם. מספר לנו על נפילתו, בבקשה, של חיים. איך קראתם לו, חיים? חיים מאיר. חיים מאיר. טוב, כך, קודם כל, חיים היה אחד המעריצים שלך. הוא היה שומע את התוכניות שלך ושל בן כספית הלוך ושוב, והוא אוהב לשמוע את התשובות שלך. אני זוכר שהוא סיפר איך שבבחירות הקודמות ביבי הפסיד, ואתה זעקת שצריך לבוא משיח. וואלה? כן, ככה הוא סיפר לי. נתחיל ככה, חברים של חיים ביקשו למסור מסר בקשר לתוכנית עובדה שהייתה, שהושמטו שם כמה פרטים, והם ביקשו להדגיש את זה. במוצב פגה. במוצב פגה. הוא נפל במוצב פגה. נכון. בואו נתחיל לפני המסרים, רק תספר לנו איך הוא נפל, בבקשה. מורכב מאוד. חיים נפצע קשה. הוא בעצם כנראה בשש וחצי בבוקר, שהתחילה המתקפה, אז בעצם התחילה הלחימה, ואני חושב שהוא לחם רק 20 דקות, עד 6:50 בערך, אם אני הבנתי נכון. הלחימה 20 דקות האלה זה כלל הכל. אני חושב שהוא הספיק לראות גם שתי חברים נהרגים. הוא בעצם כנראה בסביבות שעה 6:50 הוא פינה את עצמו, עצמאית, לחדר אוכל, איפה שכל הפצועים צריכים להיות. ובשמונה בבוקר הוא הרים עלי טלפון. והוא... הבנתי שהוא נפצע. איפה הוא נפצע? בגוף. ראיתי אותו אחרי 24 שעות, הוא בעצם חטף קליה שעבר בין שתי לחיים. והפגיעה שלו בעיקר הייתה בגפיים דווקא. זאת אומרת, הוא חטף גם בפנים, כדור, בגפיים. וגם בגפיים. נכון. בידיים? לא, גפיים. רגליים? רגליים. מה שקרה בעצם בסביבות שעה 12, אם אני הבנתי נכון, המחבלים של הנוח'בה, אני מקווה שאני לא טועה בשעות, הם זרקו מזרונים דולקים לתוך החדר אוכל כדי לגמור אותם חיים. אז בעצם הפגיעה שם גם הייתה בריאות, ושהוא פונה לאחר 10 שעות רק, אז בעצם זה הביע את אותותיו בפציעה. כך שהיה לו 64 יום לשרוד עד שהוא הלך. 64 ימים הוא היה מאושפז? כן. והפגיעה הייתה קשה, מה, בריאות? ממה בעצם... זה התחיל בקטיעת רגל, אחר כך התנפחות של המעיים. בקיצור, סיפור, עד שבסוף נהיה לו דימום במוח והוא נגמר מזה. דימום במוח? כן. ממה נהיה דימום במוח? אומרים שזה איסקמיה. שזה סוג של זיהום, הזיהום... זיהום בגוף? זיהומים, כן. היו לו מלא פצעים פתוחים. נפצע קשה מאוד. מאוד, כן. אשתי והבן שלי הגדול היו איתו יום ולילה. איפה? באסף הרופא. גם צריך להגיד תודה לכל הצוות הרפואי. בטיפול נמרץ, דוקטור רדי וכולם, תודה לכם. אז רצית להגיד לגבי הכתבה שהייתה על מוצב כן, פגה. כן, שתי חברים של חיים ביקשו למסור, סרגי ושלום שטרית, ביקשו לומר שהם לחמו באפודים, לא היה להם אפודים קרמיים, הם לחמו עם וסטים פשוטים, באופן כזה שחדרו כדורים והרגו אותם. דווקא בגלל שהם מסייעת, מרגמות, לא היה להם את האפודים קרמיים שהגינו עליהם, וזה פגע בהם. ושלום שטרית ביקש לומר שדווקא 18 חללים שנפלו במוצב פגע, דווקא הם הגיבורים. הם לחמו מה שנקרא קרבות פנים אל פנים. ולאו דווקא שהיה שם סיפור רק עם נמר אחד, אבל היה שם קרבות פנים אל פנים, וזה לא נאמר בכתבה. אני מבקש לומר, בבקשה, אם מישהו מהצופים שחשוב לו הנפילה של חיים, אנחנו בעצם עושים ספר תורה להנצחה, לזכרו.
זה יהיה נחמד. הפרויקט הזה פשוט נתקע באמצע, ורוצים לסיים את הפרויקט הזה של ההנצחה בספר תורה לזכרו של חיים. אז עמותת גולני, בעצם עמותת גדעון של גולני, נרתמה לנושא. מי שירצה לתרום, ייכנס לאתר עמותת גדעון 13, גדוד 13. זה לדפדף, יש שם תרומה להכנסת ספר תורה לסמל ראשון חיים מאיר עדן, השם ייקום דמו. זו עמותה מוכרת להוצאות מס, כמובן. זה יהיה יפה מצדכם אם תתרמו ספר תורה להנצחה. מאיפה אתם? אני רחובות. מרחובות? וחיים היה בבית? הוא גר בבית? היה יוצא הביתה, כמובן. סליחה? כמובן, היה יוצא הביתה. כן, אצלכם, הוא גר אצלכם. כן. אתה חרדי. נכון. והוא היה חרדי? חיים עשה שינוי בדרך בערך בגיל 16. אבל הוא למד בבית ספר חרדי כמובן וכו'. ואיך אתה קיבלת את כל האירוע הזה? היינו החברים הכי טובים. כן? כן. זה כאילו תהליך שהוא היה פתוח איתך ודיבר איתך? אני וחיים וגם אח שלו הגדול, תמיד יצאנו למשחק כדורגל ביחד, קונוע ביחד. היינו מבלים הרבה ביחד. כן, כלומר, זה לא יצר איזשהו משבר בתוך המשפחה? לא, ממש לא. לא, ממש לא. ועכשיו שמדברים על כל החרדים שלא שומעים דפיקה בדלת וכל הדברים האלה, איך אתה מקבל את זה? שמעתי שנעשה איזה קטע ממש מזעזע בתוכנית שנקראת ארץ נהדרת, שכאילו רק חילונים מתים והחרדים נשארים בחיים, אז הקטע הזה פגע בי אישית. אני אבא חרדי, אני אבא שקול. הקטע הזה לא היה במקום בכלל, ואני חושב שהם צריכים להתנצל על זה. ספר לנו על חיים. נתחיל, אני לא אסיים אותו. זה חיים היה עוד ביתר. הוא היה עוד שרוף של ביתר ירושלים. וזכיתי להיות איתו במשחק האחרון בכל המועד סוכות. היינו ביחד בטדי ובילינו ביחד בסוכה. ראינו ליגת אלופות בסוכה ביחד. וביום רביעי הוא התכונן לחזור. יום חמישי הוא בעצם כבר היה במוצב. ואחרי יומיים כבר הייתה מתקפה. איזה אישיות אבל הוא היה? אתה יכול לספר לנו עליו איזה בן אדם הוא היה? הוא היה סוג של דבק של המשפחה. ממש ככה. כמה אחים יש לו? יש לי עוד 5 ילדים. ברוך השם. והוא היה דבק של המשפחה שמחבר? ממש ככה, כן. באיזה מובן? מכניס שמחה לבית. נותן תשומת לב לכם הקטנים שלו. איש מיוחד. אז אתם עושים עכשיו מפעל הנצחה לזכרו, נכון. שזה מחזק אתכם. כן, כרגע אני אישית מאוד ממוקד בהנצחה של חיים. הייתי שוב פעם מבקש מי שבאמת אכפת לו להיכנס לעמותה של גדעון, גדוד 13, לדפדף, להגיע לתרומה להכנסת ספר תורה לסמל ראשון חיים מאיר עדן. וזה יפה מצדכם. רציתי לדבר בבקשה ברשותך, בתור אבא שכול, על נושא שמאוד מאוד מפריע לי. זה העניין שגם אתם דיברתם עליו מקודם, על חפירה, הייתי קורא לזה בתקשורת, של שחרור המוני של מחבלים. אז דבר ראשון, אני לא מאמין שדבר כזה יהיה. וחשוב עכשיו, אם חס ושלום מישהו חושב לעשות צעד כזה, אז רגע לפני לחשוב שמדובר פה באנסים, ואני לא יודע אם איזה אבא בבית יושב כרגע והיה רוצה שהמחבל הזה היה נתקל בבת שלו בעוד כמה שנים. יש להם כבר עבר, זה לא ליפות את זה, להגיד מחבלים עם דם על הידיים. זה אנשים שקרתו איברים. לא, אני לא חושב שמדברים על האלה שהיו עכשיו בשבעה באוקטובר, בכל פעם, באופן, אני חושב שזה דבר לא נכון. ראינו דווקא עד רבה,
שהשתיים האחרונים ששחררו אותם דווקא היו במבצע צבי. בכלל זה לא היה בעסקה. והלוואי שיהיו עוד כאלה. יש לך עמדה בנוגע למחלוקת פה על גיוס חרדים? מי שרוצה שיתגייס, מי שלא רוצה שלא יתגייס, אני לא יודע. לא חושב שזה דבר שמשנה. טוב, עדי, כן, בבקשה. אמרת ש-64 ימים הוא היה מאושפז בבית חולים. מעניינת אותי המצב שבו אתם נמצאים, אתה כמשפחה ב-64 ימים האלו, אתם מקבלים בשורה שהוא בחיים, בבית חולים, ומה עובר עליכם? עד לימים שאתה מבין שזה... אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא עשה לי שיעור להראות לי מי החזק פה. הוא רצה להראות לי שהוא החזק. אז קיבלתי את זה, אין מה לעשות. עד שהוא נפטר, אז בעצם לא הפסקנו להתפלל, לא הפסקנו לקבל קבלות וכו'. אבל יש בורא לעולם, אין מה לעשות. הוא מנהל את העסק, והוא החליט שחיים יהיה איתו, ואני בטוח שחיים עכשיו במקום טוב. אין לי ספק בזה. וזכיתי להיות אבא של גיבור. הוא היה בהכרה בשלב מסוים? נצא לכם לדבר איתו? כן, בהתחלה כן. ומה הוא אמר? מה אתם אמרתם לו? הוא הרבה מלמל את המילים החברים שלי וכו'. וזה היה ניכר עליו שהוא עבר טראומה. רגע, אנשים אומרים שהם לא מוצאים את הדף תרומה. אוקיי, עוד פעם. מה לחפש בגוגל? או איפה לחפש? ככה, תרומה להכנסת ספר תורה לסמל ראשון חיים מאיר עדן. חיים מאיר עדן? כן. לחפש חיים מאיר, תרומה לחיים מאיר עדן. לסמל ראשון, סמל ראשון חיים מאיר עדן. כן, זימרי. בגלל שאתה דיברת על זה, אני ראיתי את התחקיר על הקרב הזה ש... קרב באמת, שמבחינת החיילים הגיבורים, אבל אתה אומר שזה גם משהו שאמרו לך לוחמים, חברים של חיים, שנלחמו בלי, בעצם בלי ציוד מתאים. נכון. אתה יודע, אתה אומר את זה, אני בהלם, כי זה מטר מעזה, זה מקום שנקרא מגן בערי, הוא אמור גם להגיד, איך אתה מסביר את זה? ראו את זה גם בתחקיר באמת. איך אתה מסביר את זה? שהם במקום הכי קרוב לאויב, ובסוף שם אין את מה שהם צריכים. אני מניח שזה יפריע להם אם הם אמרו לך את זה. מישהו צריך לתת את הדין על זה, לדבר על זה. מישהו צריך להסביר את זה, מישהו צריך להסביר, מישהו מקצועי צריך להסביר את זה, לא אבא שכול. טוב, מצאתי את זה בגוגל, עמותת גדעון, לזכר סמל ראשון, חיים מאיר עדן, השם יקום דמו, אפשר למצוא את זה. עדי שלמה עדן. שלום. שלום. תודה רבה שבאת לפטריוטים, המקום ינחם אותך. תודה. תודה. אנחנו...